השתתפות, ובאמת אני שמח, אני מאמין שכל אחד מאיתנו שמח, שעוד אחד ברוך השם מתחזק בבית מדרש הזה, מקבל עליו עכשיו מצווה ציצית שהיא שקולה כנגד כל המצוות. ואנחנו כולם צריכים להיות שמחים בזה שדוד עכשיו בעזרת השם פעם ראשונה ששם עליו טלית קטן, זה לא דבר פשוט רבותיי. כולנו, כל מי שבא לקיים את השיעורים, יש לו חלק בדבר הנפלא הזה. רב הרב, ככה שגם הרב ככה יהיה עמל על הדבר הזה, שיברך שחיינו בכל רם בעזרת השם. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהחיינו וגימנו והגיענו לזמן הזה. אמן!